טוב, ראשון לציון, ערב טוב, קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. ראשית אני רוצה להודות לבעל הבית, שחר, שאצלו מתקיים פה השיעור היום. שנית, להודות לירון אילן על ההזמנה של השיעור. ובשלישית, להודות לאלה שהיו חלק מה... הכנה של השיעור וקיום השיעור, חבר'ה שמהדרום, שלא הצלחתי להיות בסוכת אבלים שם, אבל דאגו שגם השיעור הזה בעזרת השם, יהיה לו נשמת מי שנפטר להם, כולל לעילוי נשמתה של אחות של אתי, אורטל בת, נשמתה עדן, אמן ואמן. לשמה התכנסנו? יהודים אנחנו הולכים לעבור חג חנוכה. חג שבו מעטים ניצחו רבים, חלשים ניצחו חזקים, צדיקים ניצחו טמאים. אנשים שלא נחשבו פה ניצחו את מי שכביכול נחשב פה. אנחנו רואים בסך הכל חג חנוכה זה חג אמונה, חג הנס, חג של יציאה מאפלה לאורה. עד שאומר האדמו"ר הקדוש מקומה ארנה, שמי שעובר חושך בימים שלפני חנוכה, שידע שיהדות יש בו. מי שעובר מכות, טראומות, מי שעובר ימים שחורים, שידע שיש בו סממן יהודי מובהק. אחד עובר נפילות, אחד עובר קשיים, אחד עובר גירושים, אחד עובר תאונות דרכים, אחד פרצו לו לאוטו, אחד שדדו אותו, אחד גנבו לו, אחד לקחו לו, כל אחד את השחור שהוא עובר. אומר הקודש קודשים מקומרנה, שמי שעובר ימים לפני חנוכה, עובר ימים שחורים שידע יהדות בו. כי כך היה העם היהודי, עבר דברים שחורים לפני האור. לפני שעברנו יציאה אל האור, היינו בחושך. על כדי כך שהשולחן ערוך אומר, שהרבה אנשים טועים, לא יודעים. חנוכיה אסור להדליק אותה מעל 10 טפחים. זה אומר 80 סנטימטר מהרצפה. 24 סנטים זה המינימום. לא איפה עומדת החנוכיה, אלא האורות של הנר. הנר, הכוס של הנר, שלא תהיה מתחת ל-24 סנטים מהרצפה. אבל גם שהאור של הנר לא יהיה מעל 80 סנטים. למה? כי היהדות מתחילה מלמטה. האור מתחיל מהחושך. התקווה באה מהמקום הנמוך ביותר בעולם. עד שאומר רבי נחמן מברסלב הקדוש, שלמה החנוכיה נמצאת במקום כל כך נמוך? כי אין, השכינה יורדת למתחת מ10 טפחים. השכינה לא יורדת למקום הנמוך הזה. יש גבול איפה השכינה יורדת. והחנוכיה נמצאת במקום שהשכינה לא יורדת. למה? כי משם אתה מעלה את עצמך מעלה. מהחושך יוצאים לאור. ומי שנמצא בימים חשוכים, מי שנמצא בימים קשים, מי שנמצא בימים שהכל תקוע לי, לא הולך לי, כל מה שאני עושה הפוך לי, פשוט שום דבר לא זז לי, פשוט לא הולך לי בשום דבר, קשה לי. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר הקודש קודשים מקומרנה, דע לך שאתה חלק מהעם היהודי, חנוכה הוא שלך. חנוכה הוא בשבילך, לצאת מחשיכה מאפלה לאורה. יש לנו מדרש מאוד יפה, שזה בעצם כל חנוכה. המדרש מביא... שהיה צדיק אחד, חסיד קראו לו. הוא לא היה סתם צדיק, הוא היה חסיד, ירון. למה חסיד? אומרת הגמרא הקדושה, מהו חסיד? מי זה חסיד? חסיד זה כל מי שמתחסד עם בריאותיו ועם קונו. זאת אומרת, אני עכשיו מחויב לעשות אחד, אבל עשיתי 2. ציוו עליי 3, עשיתי 4. אמרו לי, אתה לא חייב את זה, אבל אם אתה יכול תעשה... עשיתי. אמרו לי, תעזור לו, תעביר אותו כביש, אבל אני מה עשיתי? עבר אותו כביש וגם העליתי לו את הקניות הביתה. אמרו לי ועשו לי וציוו לי והתחסדתי ועשיתי יותר. שמפה מובא עולם חסד ייבנה. הבנייה של האדם בעולם והעולם עצמו קיים על חסדים. איזה חסדים? שאנחנו לא חייבים אותם. אומר דוד המלך, כי חסיד אני. מה זה חסיד אני? כל מה שציווית אותי קיימתי. אבל גם הלכתי איתך לפנים משורת הדין בורא עולם. עשיתי מה שאני לא מצווה עשיתי. האמנתי יותר מה שציווית להאמין. כי חסיד אני.
אומרת הגמרא, היה חסיד אחד שהגיע לגיל של חתונה ויצא להשתדך עם אישה מסוימת, והוא יוצא, פוגש אותה, נאה בעיניו, פוגש אותה פעם שנייה, מתאהב בה, יותר נכון מבין שזאת היא, פעם שלישית בינגו, אומר זהו, אני רוצה אותה. בא הביתה, אומר למורו ורבו, אומר לו רבנו, היא זאתי, הוא זהו, אני רוצה אותה, אני מעוניין בה. ראו עיניי והבנתי, שמעו אוזניי והקשבתי. טוב מראה עיניים, מדבר, אני, מה שראיתי הספיק לי. אומר המדרש, גם היא אותו דבר רוצה אותו. אבל היה במום אחד, היה במום שלא סיפרה לו, ואמרה לאביה ששימש גם כרבה, אמרה לו, אבא, נספר לו. אמר לה, עכשיו ביתי, כן, אחרי כל כך הרבה שנים שניסית, אחרי כל כך הרבה פגישות שיצאת, אחרי כל כך הרבה שלמדנו שבפעם ראשונה סיפרת ואמרו לך לא ישר, עכשיו פעם יש לי שישהו רוצה אותך, תספרי לו. נפגשה איתו פעם רביעית ואמרה לו, תקשיב, יש דבר מומבי שלא סיפרתי לך, ואני חייבת שתדע אותו רגע לפני שסוגרים. אמר לה, מה מומבך? אמרה לו שגופי נושא איתו מחלה שאין לה תרופה. אמר לה, ומה היא? אמרה, יש תקופה שמגיע האביב, אני כולי, יש לי פריחות ואני פורחת, ואני מתגרדת ואני מדממת בכל כל חלקי גופי, עד כדי שהיסורים מביאים אותי למיטה וחולי, עד כדי שהרופאים אמרו לי שיכולה להיות נשמתי פורחת מכאן לעולם הבא. ישב ואמר לה, ולמה לא אמרתי את זה מקדם? למה לא אמרתי את זה בהתחלה? אמרה, כי כל מי שנפגשתי איתו ביטל איתי את ישר את השידוך השני. אמרו, יפה, נאה, טובה. איך שאמרתי שאני מגרדת, פצועה, מדממת, ויש סיכוי שגם אני אפטר מזה יום אחד? לא נפגשו איתי יותר. הלך לרבו ואמר לו, רבנו, אל תשאל איזה בשורה קשה קיבלתי. אותה אישה שאני סגור ונעול עליה, כחנוכיה. מה זה כחנוכיה? אמר לו, נמוכה היא, קטנה היא, למטה היא, חשוכה היא, כאילו אין תקווה איתה. זאתי אין תקווה איתה, זאת כמו חנוכיה היא למטה. זאת יום אחד אני יכול לקום, אני נמצא אותה, פתאום כולה, לא כבר, לא כאן. כחנוכיה. אבל דע לך שמאירה לי, היא מאירה לי את האור. היא ממש אני, זה המעשים, לפי המעשים שלי, זה ממש הבן אדם, זה מה שרציתי. שחר, זה מה שחלמתי. זה כל התפילות שלי מגיל קטן, שלימדו אותי להתפלל על דבר שאני רוצה לקבל. אל הנער הזה התפללתי. זאת הילדה שהתפללתי עליה, שאני רוצה אותה. כל מה שחיפשתי יש בה. אבל נמוכה היא ככה נוקייה ומאירה לי. אמר לו מורו, אמר לו רבו, מה פשר ארז חנוכיה? אמר לו שיש בחולי, שהחולי שלה הוא בדרגה שהיא תקועה בחיים, עייפה, לא הולך לה, חולי, סיפר לו הכל. אומר לו, אבל כנרות מהירה לי. אמר לו, ודע לך אם זה המצב, הרי אני מצווה עליך לקיים את ההלכה, שחרר אותה. תתחתן מחר. אחרי יומיים תתעלמן? תתחתן מחר עם אישה שכל היום מגרדת, מדממת? אתה לא, עם כל הכבוד, ההלכה אומרת שאתה יכול לשחרר אותה. אמר לו, והאם מידת חסידות שיחתן אותה? אמר לו, חסיד? אבל זה לא נכון לעשות את זה, אמר לו. זה לא נכון. ההלכה אומרת שאתה יכול... שחרר אותה, לא התחתנת איתה, שחרר אותה. יבוא מישהו גם חולה כמוה, התחתן איתה. לכל סיר יש את המכסה שלו. אומרת הגמרא, אומר המדרש, מה עשה אותו חסיד? נפגש איתה וישב איתה ואמר לה, תקשיבי, אני חושש, אני מפחד, לא קל לי. התחילה בוכייה, התחילה לבכות. אומרת, הנה, אתה עוד אחד מאלה ששחררו אותי. איך שסיפרתי להם על החולי שלי, בעטו בי. הסתכל, אמר לה, עינייך, למה את בוכייה? אמרה לי, כי כנראה עם אותך, שכל כך רצית, לא קיבלתי,
מי ירצני ואקבלו? את מי אני אקבל אם לא אותך? אם אתה ויתרת, מי ירצה אותי? הלכה הביתה לאביה, בכתה, הלך הביתה, ויום אחר הודיע לשטחן שאני רוצה, הרני, רוצה אותה לאישה. אני רוצה אותה לאישה. תגידו את האמת, הייתם לוקחים אחת כזאת לאישה? ארז, אמת, אמיתי, כפרה עליך. אמת, תגידו לי, אני ראשון, תהיו כנים, באמת, אני אמיתי. דע לך שזה פתיח של שיעור ש... אני חייב לדעת תשובה ממכם. תלוי כמה הייתה יפה. יופי, זה לא הכל בחיים. יופי, זה לא הכל בחיים. לא משנה מה הייתה, אני לא לוקח את זה בחיים. יא, גם כסף זה לא הכל בחיים. יש לך את מלי. זה משהו בטוח. רבותיי. רבותיי. יש לנו רב קדוש, קוראים לו הקודש קודשים מקומרנה. אומר דע לך. אם עבד לך ממון זה, לך צא ותדע שנשאר לך ביתך ובנך. אם אדם איבד בממון, דע לך שהוא השאיר את הילדים שלך. אני היום הייתי בסבב מטורף. בצהריים, בשעה 2:30, הגעתי לירושלים לחצת ספר תורה. עמד מולי אבא שקבר ילד. אחרי זה נסעתי, תקשיבו איזה יום, ירון, האוף שלי, נסעתי לרמת גן בני ברק. הייתי בסוכת אבלים של ילדים קברו אבא. נסעתי משם לבת ים, לשיעור תורה, איך שהגעתי, מכות בין השכנים, ריב, הולך להביא כלי לפרק אותו. אני עומד בינו לבינו, עושה ביניהם שלום, חצי שעה, הקדוש ברוך הוא זיכה אותי. נתתי שם שיעור אצל מירה הצדיקה, אחריה יצאתי, השתבח שמו לעד, נסעתי לצוקרמן 14 תל אביב. שם סוכת אבלים של אבא שקבר ילד ועשה לו חסד ספר תורה היום. משם אני בא אליכם, להבדיל לחיים טובים, שגם פה יש פה אבא שקבר את הבת שלו. אני רוצה להגיד לכם משהו. היום, רק היום, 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 יום שני, היום, ראיתי 4 או 5 אבות שקברו ילדים. כך כל אחד מהם, תגיד לו, מה אתה מוכן לעשות? יגיד לך ככה הכל, כך גם אותי, רק תחזיר אותו. תחזיר אותה. ואומר הרב מקומרנה, שאם ראית אדם איבד ממון, דע לך שזכה בביתו ובנו בחזרה. שהקדוש ברוך הוא פודה בדם כדם. תראה, אנחנו בכל מהלך, כל מהלך ספירת העומר, מה אנחנו אומרים? בדמייך חיי, בדמייך, פעמיים בדמייך. מפה לומדת התורה שאם פדית בדם ממון, השארת בדם ילדיך. דם כנגד דם, מידה כנגד מידה. שים לב, במידה יש את האותיות דם. מם דלת, מה נשאר? יא. מידה כנגד מידה. יא, יא. ממון וילדים. אומר הקדוש ברוך הוא, אם הלך לך בממון, זכית בילדיך. אם נפגעת בדמים, דע לך שניצלת בדמים. אבל זה לא מידה נגד מידה. אם הלך לך ממון, זה בהשוואה לילדים, זה לא אותו מידה. ארז, הדלקת אותי עכשיו לאיזה משהו, לא נושא שיעור שלנו, אבל הדלקת אותי למשהו יפה. אני אשאל אותך שאלה. בשביל כסף רוצחים אנשים? אמת. כן? כן. בדוק. אתה חייב לי, לא נתת לי, אתה לא תחזיר לי, אני אפרק אותך, אני זה. כל המושפעים האלה של הדור הזה. בשביל כסף רוצחים? אמת. בשביל כסף, הנה עכשיו הייתי זוג שהתגרש בגלל בעיות ממון. בשביל כסף מתגרשים? כן. נפרדים? כן. אתה מסכים איתי שהדמים היום זה דבר חשוב? אומר הקודש קודשים המערכו רבי חיים ויטל תלמידו של הארי הקדוש אומר הודע לך, זכרו את זה, יש הישנים על הרצפה מחמת חוסרם ויש הישנים על הרצפה מחמת עבדתם. יש שתי סוגים ישנים לרצפה, אחד שאין לו כסף והשני שאבל על הילד שלו. שתי ישנים לרצפה, זה קבר ילדים, יושב, ישן על הרצפה, אבל. זה, אין לו מה לאכול ולשתות, אין לו מזרון, אין לו מיטה, אין לו כלום, ישן על הרצפה. אומר, מפה אתה לומד שכמה שחשוב ממון, כך כל אבא פה יגיד לך, מה הכי חשוב לו הילדים שלו? וכי נידה כנגד מידה, כמרה, אומר רבי נחמן.
קח את זה כנגד זה. לכן, איבדת משהו? תגיד תודה רבה לה. תגיד תודה רבה להשם. אם עכשיו היו אומרים לך, שחר, אם עכשיו היו אומרים לך, הבן שלך אמור ככה וככה לצאת, לרוץ לכביש, תקרוא אותו משהו. או, אוטו, ואיזה סכום שזה, תאמה אותו, קח את הבית. של כל אבא. אומר הקדוש ברוך הוא, פדיתי אותך. וזה מהי חנוכה? שחנוכה זה תקופת החושך. אבל דווקא מכאן יוצאים לאור. ופה אתם כלים, אומרים לי את האמת בפנים. אתה לוקח אותה אחת כזאת, כן או לא? לא. ירון, לוקח אחת כזאת? אמיתי, ירון. לוקח אותה. מה אתה חושב שהוא עשה? לקח, אבל אני יכול לקחת ואחר כך להתגרש, מה אני אקח? ארז שואל בעייתי. אני אגיד לך, ארז רואה מסך ירוק, הוא נגנב, עזוב. ירון רואה את המסך ירוק, הוא מתרגש, עזוב. רק חסר לו פה כמה עיגולה, בסדר, לא משנה. אולין, אתה מבין. אתה עם תקווה כפרה. כן, גורת קדימה. אומרים רבותינו, התחתן איתה. ניסה לה. עובר יום, עובר יומיים, עובר שבוע, עובר שבועיים, עוברים חודש, חודשיים, התעברה, השתבח שמו לעד. תוך שנה מהנישואים, בן זכר. דבר יפה, אה? בדיוק שנה אחרי, ביום הולדת שלו חוגים להולדת שנה. שנה להולדת רך הנולד. באמצע שולחן אורחים, באמצע שולחן אורחים, כשהיא חולה, יושבת בצד ושמחה, בשנת, שנה של הבן שלה לודתו, מתיישבת. ופתאום, עיניה מתגלגלות, ונופלת הצידה. התגדל והתקדש שמי רבה. נפטרה לבית הלאה. אבל פחות הלכה לעולם מאושרת. נפטרה שחר. עכשיו הוא מרגיש טוב עם עצמו. אומר המדרש, הלך אותו חסיד לרבו ואמר לו, אלמן אני אלמן, שרתי אלמן, ויתום בבית יש לי. אמר לו רבו, וזה למה לא הקשבת לי שאמרתי לך שמידת חסידותי, אמרתי לך זה מידת חסידות, עכשיו אלמן אתה עם ילד. אמר לו, ומה נעשה רבנו? אמר לו, ועכשיו לך ומצא, לך והתפלל, שתביא אימא ראויה לבנך הרך הזה. אומר המדרש, הלך ומצא, והביא אישה, והתחתן איתה, וחי איתה, וגידלה את בנו, שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, חמש, עשר, עשרים שנה. ואין להם ילד. ואז בא לרבו ואמר לו, רבנו, אני רוצה ילדים עם אשתי ואין לי. מה אני עושה רבנו? אין לי ילדים, אין לי. אמר לו רבו הקדוש בעל רוח הקודש, היה אומר המדרש, אמר לו, וזה שילדים אין לך, צא ובדוק. אצל מי הבעיה? אצלו בטוח לו. יש לו ילד, אז אצל מי הבעיה? אומר המדרש, אצלו הבעיה. אומר המדרש, עקר היה, ובגלל שריחם וריחם וריחם, ריחם עליו הקדוש. ריחם עליו. אתה ריחמת על מי שאין לה סיכוי. אתה אין לך סיכוי להיות אבא, אני ארחם עליך, תהיה אבא. אתה היית אמור להיות לא אבא, צדיק, חסיד. לא אבא, גבר, בן אדם, חבר, רב של, לא אבא. אתה תהפוך להיות אבא כי אתה ריחמת על זאת להיות אמא. אתה ריחמת על זאת לראות חופה וקידושין. אתה ריחמת, אני רחם עליך. ומפה אומרת הגמרא, למה ישבה אותה לחנוכיה? שידע בנפשו שמחושך יוצאים לאור. שמניסים, מי שעושה נס לאחרים, רואה נס בעצמו. מה זה חנוכיה? חנוכיה זה לך לאנשים הנמוכים, תדליק אותם. לך לאלה שאין להם, תוסיף להם. לך לאלה שחסר להם, תן להם. לך לאלה שבודדים, תשלים להם. לך לאלה שעזובים, תהיה איתם. זה חנוכיה.
זה למה חנוכיה למטה מעשרה טפחים, אומרת התורה. שכל האור שמגיע בחנוכה זה להאיר לנמוכים. זה איזה חוכמה זה לבוא למי שלמעלה, לאהוב את מי שלמעלה, להתחבר לזה, זה לא חוכמה. לך תדליק את הנמוכים. לך תראה, לך תדליק את אלה שבחושך. כל היהדות זה לחשלוף את מי שאין לו. יש לי ילד שבא אליי הביתה, ואני חם עם הילדים שלי, מאוד חם. אני, הילדים שלי, במיוחד הקטן שלי, מקבל ממני 400 בוסות ב-400 שניות. הוא חביב, כן, חנין, הוא כזה, יש לו חן, אתה יודע, אתה מטורף עליו. כל מי שככה רואה אותו, אומר לי, שמה זה, זה... אבל שמגיע ילד אחד אלינו הביתה, אני בחיים ומתקרב לבן שלי. אני יוצא מהבית. לא יכול. אני בא ואומר, אתם צריכים משהו? כן, אתם צריכים שמשהו זה... לא יכול, לא מתקרב לבן שלי, אני הולך. אני לא יכול, אני הולך את האמת, אז איך שהוא מגיע אלינו הביתה, אני יוצא מהבית, אני לא נשאר בית. אני גם לא מתקרב לבן שלי. אתה יודע למה? כי ילד הזה אין לו אבא. אני אומר, מה, אני אתן לאהבה לבן שלי וזה אין לו אבא? אני לא יכול, אני לא יכול, אני הולך. וכמה הוא? ילד קטן, בן 8. אני אומר, הילד הזה יתום מאבא, מה, אני אתן לבן שלי חיבוק, יגיד, אה, תראו, מחבק אותו ואני אין לי אבא, מי יחבק אותי? לא, אני הולך, אני לא נשאר. כל המטרה שלך זה להגביה אנשים מלמטה, ולא חס שלום להוריד אותם מלמעלה. כל חנוכה זה תשתים למי שחסר לו, תוסיף למי שאין לו. כל חנוכה זה לרחם על מי שאין מי שירחם עליו. זה לתת למי שאין מי שייתן לו. זה לתמוך במי שאין מי שיתמוך בו. כל חנוכה זה זה. אתה מתבייש בזה שאתה יהודי? אנשים גויים רוצים להיות יהודים. אתה מתבייש שאתה יהודי? אתה מתבייש קיים את התורה? אתה מתבייש לייצג את השם, להגיד את האמת של הקדוש ברוך הוא? כולם מחכים אותנו. כולם חקיינים שלנו. כולם רוצים להיות כמונו. עץ האשוח זה חיקוי של חנוכיה. עץ האשוח זה חיקוי של חנוכיה. אם תראו ויקיפדיה, עץ האשוח הוא בצורת חנוכיה. חיקוי שלנו. למה הוא גבוה? למה אומר הרב הקדוש המלבין? אומר כל חוקות הגויים, כל מנהגי הגויים, כמנהג ישראל, רק גבוהים הם וקטנים ושפלים. חנוכיה אצלנו נמוכה, אצלם עץ האשוח גבוה. למה? מלא אורות. אצלנו אור קטן, אור קטן, הכל קטן, כי אצלנו הכל בגבות, הכל בגאווה, הכל בהמון, הכל, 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 ואין שם כלום. אתה רואה יהודי שמחפש את הגבות, דע לך שהוא מאבד מהיהדות. סתכל, דובאי, טורקיה מספר 2 בקרוב, כן? הולכת להיות טורקיה מספר 2, תראה דובאי, למה נוסעים לדובאי? מה יש בדובאי? שום דבר לא טבעי, הכל מלאכותי, אבל הכל בגדול, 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 למה? אתה רואה שאנחנו רוצים להיות כמו הגויים, במקום של להיות יהודים. עץ אשוח גדול, מלא אורות, כמו חנוכיה. למה? הם רוצים להרגיש כמונו, רק יותר מאיתנו, כי אין להם גרמי שלנו. ואנחנו לא שמחים במה שיש לנו. יהודי לא שמח בחלק שלו. עצם זה שאתה יהודי, תגיד תודה רבה לשם. עצם זה שקדוש ברוך הוא עושה איתך את הניקיון הזה, שהוא מציל אותך, מגן עליך. שהוא עושה איתך מהלכים שאתה אפילו לא מבין. אין, אם אתה עכשיו בחושך אתה יהודי. אם עכשיו לפני חנוכה אתה בחושך אתה יהודי. אם עכשיו אתה מרגיש תקוע, לא הולך לי, אני... לא יכול יותר. לא יכול יותר. דע לך, אתה חלק ממני. אם עכשיו אתה מרגיש תקוע לי, אין, אני כבר זהו, אני רגע לפני אשים חבל, דע לך שחנוכה בשבילך. עכשיו לך תדליק את הנרות. לך שים שמן שראוי לאכילה. שים פתילים. תדליק את הנר. תסתכל עליהם חצי שעה. תסתכל, תגיד, אבא, אני ממשיך את מה שעשו המכבים. מי כמוך באלים, אדוני. אבא, מי כמוך באלים, השם. אני עכשיו, כמו שהוצאת אותם, תוציא גם אותי. ואומר הקודש קודשים המלבין אומר, ואיך יוציא אותך הקדוש ברוך הוא כמו שהוציא את מעטים מול רבים, חלשים מול חזקים, צדיקים מול טמאים, על ידי שתקדש שם שמיים ברבים. תעשה קידוש השם, תקדש שם שמיים. עשו לך עכשיו מה שלא עשו, תזכה את ישראל, תגדיל תורה, תפיץ תורה. מה עשו המכבים?
מה עשה מתתיהו כהן ובניו? הם שמרו תורה כנגד כל הסיכויים. הם המשיכו להרביץ תורה כנגד כל המלשינים, כל המתייבנים, כולם התייבנו, כל העם נהיה התייבן. כולם נהיו ניקוס ורטיס. זה אמר לא, זה אני נשאר יהודי. אני לא, גליקרי הזה, אנחנו לא, אנחנו יהודים, לא בוזוקי ולא סוזוקי. אני נשאר יהודי. טוב, ירון, איתך אפשר לבקר גם במוזיקה, מה? מה שאתה אגיד, אני יודע. לקחנו להקרא דומים. זה היהדות. דעו לכם, כל היהדות זה יציאה מחושך לאור. אנשים חושבים שחרית זה תפילה ראשונה ביום, מה פתאום? ערבית זה תפילה ראשונה. ערבית. איך שיורד, יורד החמה, שקיעה, אנחנו מתחילים את היום. היום מתחיל, היום שאתה יודעים מתחיל, ויהי ערב, ויהי יום אחד. שיהודי רואה חשיכה ידע. יהודי הוא. אם אתה רואה חושך, אתה יהודי. במיוחד לפני חנוכה, במיוחד עכשיו בחיים שאתה רואה חושך, דלך אתה יהודי. רק הגיע הזמן שבחנוכה תתהיה יהודי, תתנהג כיהודי. תדליק את הנרות. תבקש, אבא, אני רוצה לקדש שם שמיים. אני רוצה להיות שלך. אני רוצה להיות הבן שלך. אני רוצה שתהיה גאה בי. אני רוצה להיות חלק ממך. אני רוצה להיות קרוב אליך. קדש אותי. כי כל מי שמתבייש ביהדותו ולא מתבייש בעבירותיו, יפרעו ממנו הבושה הזאת השמיים. יש שתי סוגי בושה. יש בושה בעולם הזה, יש בושה בעולם הבא. עכשיו, מה ההבדל בין שתי הבושות? אומר הארי הקדוש, לא, פה שאתה מתבייש, אתה מתבייש מול מעטים. שם אתה מתבייש מול כולם. פה אתה מתבייש לפי מה שרואים ויודעים. שם אתה מתבייש גם לפי מה שחושבים. בעולם הבא, שתבין, זה לא כמו פה. בעולם הבא, רגע אחרי שנפטרים, אחרי שעוברים 70-80 שנה, כל המחשבות שחשבת, כל העבירות שעברת, כל המעשים שעשית, הכל נגלה והכל כבר לא נסתר. כל המחשבות שלך, כל מה שעשית, אם לא עשית תשובה, אם לא חזרת בתשובה עליהם, מביישים אותך בפני כולם. אומר הרמב״ם, אין גיהנום. אומר הרמב״ם, הגיהנום הוא הבושה. הבושה זה גיהנום. פה אתה מתבייש מול אחד, שתיים. אתה משתגע, אתה נהיה לבן, אתה משתגע. שמה זה אתה מתבייש, שם מבייש אותך מול כולם. אומר רב, מה שעשית בנסתר, אגלה לך בנגלה. אני אגלה לך את הכל. חשבת להסתיר פה? עשת תשובה, עשת תשובה. אבל התביישת? עשת תשובה, אני מוכר לך. לא עשית? שם אני אבייש אותך. ולכן, הבושה זה הגיהנום. והגיהנום זה הבושה. לכן אומרת התורה, שלמה החנוכיה נמצאת למטה? כי מידת הבושה ירודה היא. כשאתה מתבייש, לאן אתה מסתכל? לרצפה. נכון? כשאתה מתבייש, איך אתה מסתכל? למטה. איך אתה מרגיש? על הרצפה. גמור. הוא אומר, ומכאן שאתה מתבייש על מעשיך הרעים, ומתוודה על חטאותיך, ואתה מבין את טעויותיך, ומכאן אתה מבין שעכשיו אני רק רוצה לעלות, תדליק את הנר. הימים הכי חזקים לתשובה זה חנוכה. תקוע לך, קשה לך הרז, חנוכה זה הימים. חנוכה זה הימים. כל מי שמרגיש שחור, חשוך, תקוע, חנוכה זה הימים. חנוכה זה הימים, מה לעשות בהם? לקדש שם שמיים ולזכות ישראל, להגדיל תורה ולהדיר, להיות גשת היהודי. להיות גשת היהודי. אין עבירה גדולה יותר בתורה מלהיות כמו הגויים. אין עבירה גדולה יותר לחכות הגויים. איזה בושה, יש לנו חגים יפים כאלה. אנחנו חוגגים את החגים שלהם, איזה בושה זו. איזה בושה יהודי חוגג ראש השנה של גויים. סילבסטר, נובי גוד. איזה בושה זה. איזה בושה זה. ראית פעם גוי חוגג שתי חגים? תראה, גויים, יש להם חג אחד, חוגגים אותו. אנחנו יהודים שהכל המקור שלנו חוגגים את החגים שלהם. מה זה נובי גוד? נובי גוד ברוסית זה שנה חדשה. מה זה סילבסטר? זה היום שבו הם חוגגים את שנה האזרחית. אנחנו יש לנו א' בתשרי. תראו איזה הבדל, תמצא בין יהודי לגוי. הכל אצלם גשמי, הכל אצלם גדול ואין להם כלום. אצלנו כלום, קטן והכל גדול. הכל נצחי. ת
תראה יהודי בראש שנה מה עושה. יין, סימנים, מתקדש, שומר מרחק מאשתו, מתעטף בלבן. תראה גוי מה עושים בראש שנה. מי הנשיקה הכי ארוכה, סטלה חרפה, מסיבות, בומים, שחורים ששורפים. אנחנו כי אנחנו, תבין, אנחנו מחכים אותם. ואין בושה בעם היהודי, מיהודי אשר מתנהג בחוקות הגויים. אין יותר בושה מזה. אומר הקדוש ברוך הוא נתן לך את המקור. זה כמו שעכשיו יש לך רולקס דייטונה אמיתי ואתה שם סופר קופי. איזה טעם בלדה. כאילו מה אתה שם חיקוי? מה אתה משוגע? יש לך בבית המקור. אתה שם חיקוי? כל היהדות, זכרו את זה, כל היהדות, זה להיות גשן יהודי. להתנהג כמו יהודי, לזכות את הרבים, להפיץ תורה ברבים, להיות חלק מזה שמקדש שם שמיים. זה יהודי, שחר, זה יהודי. יהודי, מה זה יהודי אמיתי? יהודי, לפעמים אני רואה אנשים בכביש עצבניים, עצבניים, מה זה עצבני? עקף אותו מישהו, אז הוא, איזה אותיות הוא לא מפספס שם, איזה אותיות, ירון, איזה אותיות. ומה היא שופש, עכשיו. עכשיו אני רואה אותו עם כיפה, נע, נח, פאות, וזה, אני רואה אותו, אני אומר לו, פותח, אני אומר לו, אחי, לא כפה. לא, אני אומר, מה שלומך? אומר לי, בסדר, מה איתך? לא, בסדר, תגיד לי, מתי התפילה של הדרוזים? אז אומר לי, מה הקשר? אמרתי לו, אתה דרוזי. מה דרוזי? יהודי, הוא אומר, איזה יהודי? אמרתי לו, יהודי שחתכו אותו והוא כועס? אתה לא מאמין שזה מת השם? אתה דרוזי עם כיפה. דרוזי. דרוזי. דרוזי! אם קרה לי משהו וזה לא אומר את השם, זה דרוזי עם כיפה! מה זה, אני צריך להאמין שאם חתכו אותי ועכשיו הרמזור אדום ואני לא עברתי בו, צריך להמתין עוד שתי דקות, השם יציל אותי מתאונה בדרך. מה זה? מה זה? כל אמונה. מה זה? זה כל חנוכה זה אמונה בביטחון. הרי לא יכול להיות שחמישה פלוס אבא, זקן, מול עולם שלם. לא יכול להיות! אלה באים נשק וזה באים תפילה. יש מזמור שקוראים אותו בחנוכה אחרי כל הדלקת נר, מה קוראים? לא, יש מזמור, מזמור בתהילים שאנחנו קוראים. איזה מזמור? קוראים אותו גם במוצאי שבת. איזה מזמור זה? איזה לא, זה קוראים... תאכל כפרה עליך, תאכל, תתענה כפרה עליך. יושב בסתר עליון בצל שדי. הלאה, מי מכיר את המזמור? איזה אות אין במזמור הזה. יש אות אחת בכל המזמור הזה שקוראים אותו מוצאי שבתות וקוראים אותו בחנוכה. יש סגולה לקרוא אותו שבע פעמים. רבותינו אומרים מי שקורא אותו שבע פעמים בחנוכה, מי שקורא אותו שבע פעמים בכל יום בחנוכה, כל יום שבע פעמים, מובטח לו שלא ימות מיתה משונה, לא תאונת דרכים, לא כלום, מיתה משונה לא ימות. מזמור יושב בסתר עליון, איזה אות אין שם. איזה גאונות התורה שלנו. אין שם את האות זין. כי משה רבנו עלה לקבל תורה בלי כלי זין. משה רבנו מול כל השטנים וכל המלאכים וכל השדים עלה עם תפילה בלי כלי זין. בלי כלים. לכן אומרת התורה, מזמור יושב בסתר עליון, מי שקורא אותו שבע פעמים בחנוכה, מובטח לו שלא יפגע בו מיתה משונה. איזה דברים יש בחנוכה? איזה חידושים יש לחנוכה? רק לשבת ללמוד, רק לשבת להתענג על החג שלנו. רק לשבת ולהתענג, איזה קדושה יש בימים האלה. כמה, השתבח שם הולד, אני אומר לכם, כמה אנחנו פעמים מפספסים בזה שאנחנו עוד יום חיים בלי הקדוש ברוך הוא חס שלו. עוד יום חיים בלי הקדושה של השם. תשלימו אחד לשני, תעזרו אחד לשני, תתמכו אחד בשני, תאירו אור אחד לשני, תאירו אור אחד לשני. לתת חיוך לא עולה כסף, תאמינו לי. לתת הרגשת עולה לא עולה כסף. תעשו טוב אחד לשני. תחזירו את החיות אחד לשני. ותרו אחד לשני. זכו את ישראל. תראו איך אנחנו נראים היום. משתבח שם הולד. שם ירחם, איך נראים היום? תראה איך נראים היום.
כל הסימנים של הדור האחרון כבר כאן. אומר התנא דבי אליהו, יש פירושים עליו, שאומרים על מה התכוון, והשיב לבבות על בנים ולבנים על אבותם. מה הכוונה? דורות ראשונים והשיב לבבות על בנים. דורות אחרונים ולב בנים על אבותם. יש לזה הרבה פירושים. אחד הפירושים שבדורות ראשונים, והשיב לבבות על בנים. שילד משיב את מי שהביא אותו לקבר. אבא הביא אותו, הוא משיב אותו. דורות אחרונים והשיב לב בנים על אבותם. זה שילדתי, אני גם זה שקובר אותו. אבא קובר אותי, זה סימן לדור האחרון. וזה קורה היום המון. מה עוד הסימן? הבאתי את זה בכמה שיעורים שלי. הסימן שפעם היה כלום וחושך, והיה להם הכל ואור בפנים. והיום יש הכל מלא אור. וחושך וכלום בפנים. והמהירות של הימים שעוברים בשניות. אמת. כתוב, בסוף הדורות יהיו ימיך כשבתות וחגים. מה זה ואיפה ימי חול? לא תרגיש אותם. יצא שבת, תגיד, איך שיכנס שבת, תגיד, מה זה? זה לפני שנייה השבת. לפני שנייה השבת. אתה הולך לעשות קידוש, אתה אומר, כאילו אתמול עשיתי קידוש. יהיו ימיך? אומרת התורה, יהיו ימיך כשבתות וחגים, לא הבנתי. ואין ימי חול? לא, ימי חול לא תרגיש אותם. ככה עובר. אתה אומר, עכשיו פסח מה? שנייה, לפני שנייה הפסח. מה זה אומר? זה אומר שפעם הימים היו עוברים ארוך. היום הימים קצר. פעם היית מספיק המון ביום. היום אתה לא מתחיל אותו, נגמר היום. ראשון, כל חנוכיה זה הנמיכות שלה, התחתית שלה, החושך שלה, החולשה שבה תקוע לי, קשה לי, חשוך לי, אבל זה הזדמנות להדליק את האור. שמונת ימי חנוכה, גדולים מיום הכיפורים. והיום השמיני, וזאת חנוכה, גדול מנעילה של יום הכיפורים. מה שאתה יכול להשיג ברוחניות, מה שאתה יכול להשיג בקדושה, מה שאתה יכול להשיג בלחטוף עוד את העולם הזה, לעולם הבא, ולעולם, ואומר להורים, אתם כל כך... יושב עם הורים, לא יודעים, תגידו מה, אתם עושים את מה שאתם חוזרים בתשובה? הקדוש ברוך הוא לא צריך אתכם. אני אומר את זה בכל השיעורים שלי. עדיף לנו לחפש את בורא העולם לפני שהוא יחפש אותנו. עדיף שנמצא אותו לפני שהוא ימצא אותנו, כי אין לו בעיה למצוא אותנו, רק עדיף שנמצא אותו לפני. תאמינו לי, אני אומר להורים, אתם לא עושים טובה לקדוש ברוך הוא שאתם חוזרים בתשובה. אתם עושים טובה לעצמכם. שאם תראה איך נראה אבא שלך ואיך נראה הבן שלך, לך תבין ולך תשכיל איך יראה הנכד שלך. אנחנו לא בירידת הדורות, אנחנו בצניחת הדורות. תראה איך נראה סבא שלך. תראה איך הולך לראות את הבן שלך. תראה איך אתה נראה. כולם אומרים לך, מה סבא שלי הצדיק, ואתה מה? ואיך יראה הבן שלך? איך יראה הבן של הבן שלך? זה כבר לא סריטות של פעם. זה דור שאין כבוד. זה דור שאין טיפת כבוד לאנשים. אין כבוד לאנשים. אין דבר כזה להעביר זקן כביש, לעזור לזקנה. היום שודדים זקנות. נגמר. אין כבוד, ירון, נגמר הסיפור הזה. הדור שלך מת, והדור שלפניך מת. היום הדור אולי חי, אבל חי מת. זה ההבדל. איזה בושה. פעם ילדות היו נכנסות לבית, לחדר, בשקיעה. היום היא רק מתעוררת ששוקעת השמש. פעם בזריחה הייתה מתעוררת, עוזרת לאמא שלה. היום בזריחה היא חוזרת מהסת לחרפה. חוזרת אחרי שירדה למלאכית עם בילוגה וחיים אחשים. אתה מבין, זה הדור. פעם הייתה יוצאת מהבית לבושה, היום עד שהיא לא ערומה היא לא יוצאת מהבית. איזה בושה. איזה בושה. איזה בושה. ולזה אתה רואה איך נראות הסבתות, ומה הם עברו, וכמה אונסים והטרדות ושטויות וצרות היו, ואתה רואה את הנכדות שלהם. לאן הגיעו? איך הן נראות? לאן הן מגיעות ועל מה הן בוכות? בגיל 18 היא כותבת לי, ראיתי הכל. בגיל 19 אני כבר לא רוצה לחיות, בגיל 20, בא לי למות. שחר, לא ככה, אמיתי. יש מדרש שאומר, מה שבדורות הראשונים זקנים לא יודעים, בדורות האחרונים ילדים יודעים ואינם, מרוב שהם יודעים משתגעים. אני אמרתי את זה בהרבה שורים שלי, ימון. אני אומר לך, בדור שלנו היום, לעומת הדור שלי,
יהודה למומו ובנצי צדיקים. אני אומר את האמת, בדור שלנו זה שלושה דיינים, פותרים אותך משבועה ומנדר, מה קרה לך? מה קרה לך? מה שאנחנו בגיל 17 ראינו כלום? אלה בגיל 7 עודים הכל! שואלים למה 30 עומדים בתור בלעת, הם 30 יושנים במיטה אחת ב-24 שעות, מה זה? ילד גודל למסך שרואה איך כולם יושנים במיטה אחת, זה ילד שיוצא סוטה מגיל 4, אנס מגיל 5, בני סלע בגיל 7. ורק הרבה אומר, איך הבן שלי הגיע לזה, יא טמבל? הראית לאור! מלא חושך. בימים שהיה חושך, היה אור בפנים. בימים שיש אורה, חשיכה תמצא בם. זה הדור שלנו. חוצפה יסגה, יוקר יאמיר. איזה בושה. איזה בושה. אני אומר את זה בכל השיעורים האחרונים שלי. בא לי בחור אחד באור יהודה. אומר לי, הרב, אתה יכול להתפלל אליי שאני אמות? ילד בן 14. כן, תתפלל אליי שאני אמות. למה? אומר, אני... עשו לי שיימינג בוואטסאפ של שיימינג. למה? אמא שלו חזרה מאיזה מסיבה. הוא בגבי, הוא שחיק פורטנייט עם החבר שלו לכיתה. ואמא שלו חזרה, עשת לה, הקיעה את הנשמה בשירותים, דיברה שטויות, התנדנדה, התנהגה לא כל כך יפה. שמעו את החברים ששיחקו איתו, עשו עליו שיימינג, אמא שלך שוט, אמא שלך זה, אמא שלך, אמא שלך. גמרו אותו, אומר הרב, תתפלל שאני אמות. לא, עם בושה הם עושים לי. מישהו פעם ראה פה אמא השוטיינית? מישהו פעם ראה אמא בסטלה? היום אתה יודע, גודל דור של ילד לאמא נרקומנית, אמא סטלנית, אמא אוכלת כדורים כל היום. מה זה זה פעם? פעם תשאל את אבא שלך, הוא רואה את אבא שלו, הסיגריה ביד הוא סוגר אותה או שבולע אותה. לא משנה עד אבא, היום אבא ואמא, אבא ובן, שתי טמבלים. אבא ובן, לא סיגריות, ג'וינטים. אבא עושה עיגולים, הבן דוחף לוחץ. מה? חוצבה יסגה. היוקר יאמיר. היין ביוקר. פעם אדם היה שותה מהשתייה, היה כזה פרחן, חבק את הבנים שלו, אוהב אותם. היום הוא שותה, הוא נוהג, הוא רוצח ילדים. היום הוא שותה. אתה יודע כמה בנות מתקשרות, בחורות מתקשרות אל הנשואות עם 4, 5, 6 ילדים. נשואות מתקשרות אל הירון. נשואות מתקשרות אל הירון. אומרת לי, אני נשואה עם 4 ילדים, אני לא יודעת אם אני מותרת לבעלי. אומר לה, מה קרה? היא אומרת, הייתי באיזה מקום עם חברה, שתינו, אני קמתי באיזה מיטה של מישהו, לא יודעת, אני בטוחה. אתה יודע, מה זה? אתה יודע, לא נגענו. עכשיו, קח את הדור שלפנינו, ודור שלפניהם, זה רחוק, זה לא ירידה, תלולה, זה נחיתת. עכשיו, מה יהיה אחרינו? מה יהיה אחרי אחרינו? זה כבר, זה משוגעים. עכשיו אתה רואה כבר את... אתה מדבר איתי מכה באוטו, מכה בדלק... מה זה מכה הדור הזה אוכל? אתה יודע באיזה בתים אני נמצא? אני הייתי, הבן אדם אומר לי, אני נשבע לך, אני ככה הכל, רק תחזיר את הילד להיות שפוי, תחזיר את הילד לעמוד לגליים, תחזיר את הילד... הנה, עכשיו, שלח לי אלישע מלכה. אלישע מלכה שלח לי. אתה יודע איך בכיתי, כאב לי. ילדה בת 18, עברה גמילה, הוציא אותה החבר מגמילה, הכיל אותה בכדורים, הכיל אותה בסמים, גמר אותה, הלכה הילדה. היי, אתה מקהילה? היא יצאה מאיזה גמילה. כן, היא בבית שמש. אתה מבין אבל? אתה מבין, הדור הזה מכור לכל מה שאסור, לדם, דם, דם. אתה אומר לי, איבדתי כסף, איבדתי... אין שאין לך כסף. אתה יודע מה, זה ילד נפל לסמים? אתה יודע מה, זה ילד נפל להימורים? אתה יודע מה, זה ילד נפל לכל מה שקשור לדם? עדיף שילך, שרק יישאר הילד. אנשים חושבים שהגמרא אמרה וכתבה, מעשה אבות סימן לבנים, מסתם כתבה התורה שלנו. הגמרא מפרשת על זה. מעשה אבות סימן לבנים, מה שעושה אבא, הילד שלו ממשיך ועושה. לאן אתה מגדל אותו? מה אתה מלמד אותו? מה אתה מלמד אותו? לאיזה בית ספר אתה שולח אותו? לבית ספר שמלמדים שאם אבא אמר לך איזה מילה, ישר 1-0-0, וזה וזה... ילד מגדל אותו להיות מלשין עולד. מלשין עולד. אנחנו קיבלנו מכות בידיים, ירון, מכות בידיים, ואני מת על אבא שלי. זה מה אתה אומר לו, אתה לא משחק משעה 11 יותר, זהו. אני לא משחק. תמתין, אמר לך. אין בעיה, קאפו. מלשין. למה? לא מלמדים אותם כיבוד הורים, מלמדים אותם שהורים זה כספומט.
מה אתה חושב? ההורים לא אכפת להם כלום היום. תשמחו שאנחנו יהודים שיש לנו, אנחנו עם הספר. שמחו שאנחנו שייכים לספר הקדוש הזה. שאנחנו יהודים שאנחנו מדיקים חנוכיה ומדיקים את השוח. שאנחנו עושים פסח, הם עושים פסחה. שאנחנו חוגגים ראש שנה בקדושה והם עושים נוב יגוד. נוב יגוד. עוד שרים לך נוב יגוד, לא מתביישים. יהודים. ממתי יהודי שמח באיזה מנהג של גויים? ממתי נהיינו הם? איזה בושה. אתה יהודי, אשמח. על אשרנו שנתבייש פה על השטויות שעשינו. מאשר שיביישו אותנו למעלה מול כולם, להראות איפה טעינו, חטאנו, פשענו והסתרנו. העם היהודי זה עם קדוש. אוי ואבוי אם ניפול לזה. ואם אנחנו עכשיו בנפילה, תקועים, קשה לנו, בצר לנו, חנוכה זה להרחיב לנו. חנוכה זה לצאת מזה. חנוכה זה לצאת מהחשיכה. איך יוצאים מהחשיכה? באנו חושך לגרש. בידינו אור ואש. אור? אורה. מי זאת אורה? תורה. ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון בעיקר. אל תקריאו לרע אלא תורה. מה זה, מה זה, מה זה אש? אש זה להתקדש, להיות חם לקדוש ברוך הוא. לעשות עוד שיעור, לארגן עוד שיעור. לעסוק בזיכוי הרבים, לחזק עוד מישהו. לעשות עוד משהו. אחרת? אנחנו נשאר פה, אם בכלל נשאר פה יהודים. הם קמים עלינו לא מתביישים. הם לעשות נגדנו לא מתביישים. אנחנו נתבייש לקיים את דבר אלוקי? אוי ואבוי לנו. יש להם עזות בתומה. עזות פנים. הגיע הזמן שנהיה עזות לקדושה, נגיד את האמת לכולם בפנים. שאנחנו עם יהודי. אנחנו מעטים, נצחים רבים. אנחנו נסים להיות נקיים מול מלוכלכים. אנחנו נסים להיות צדיקים וננצח את כל התמאים. כי חג החנוכה זה חג של ניסים. שהיהודים ניצחו, אפילו את היוונים. כל מי שפה מרגיש קשה, שיגיד תודה. כל מי שפה עבר חוויה קשה, אפילו רגע לפני שנכנס לשיעור, שיגיד תודה. זכית. ילדיך, בניך ובנותיך, חיים זכו. רק תחשוב לרגע, וואלה, חס שלום ניתוח. לא אשכח את זה בחיים, הייתי בקווקז, פטגורסק. ילד נכנס מתחת לכיור, שם את היד בחומצת מלח שהייתה. ומהחומצה שנשרף לו, אז אינסטינקט ראשון, שם את זה בעין. קרנית, קשתית, רשתית של העין. 800 אלף דולר ביוסטון. ניתוח. אבא מחר הכל, נשאר לו 250 אלף דולר חובות. רק להחזיר לי את הראייה בצד שמאל של העין. אתה מדבר איתי על כל השטויות האלה פה היום. תגיד תודה רבה להשם, דע לך. תודה רבה להשם. שכל הקדוש, שמה שעושה הקדוש ברוך הוא, ואתה לא מודה לו על זה, גרוע מזה יקרה בזה. ואני תקפת שם בכוונה. שחר, דע לך, כל השיעור הזה בשבילך. וזה בזכות אנשים שארגנו את השיעור, הזמינו את השיעור. ירון אהוב שלי, תודה רבה על הזמנת השיעור. על הארגון של השיעור. שבעזרת השם אני ואתה ביחד נמשיך לקדש שם שמיים ברבים. ועם כל אחד פה, עם כל אחד פה, אחד ואחד פה שיושב פה. עם כל אחד ואחד שפה באמת חלק מאיתנו. באמת, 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 ארז, שהוא באמת, באמת אהוב שלנו. שמזמין שיעורים, מארגן שיעורים. שחר, תודה רבה על הכנסת אורחים לבית הזה. שהבית הזה, הקורונה תהיה רק בירה בעזרת השם. ושבעזרת השם כל אשר נעשה נצליח. אמן. שבעזרת השם נשמתה של אורטל תהיה בגן עדן עליון. אמן. ושכל אשר נעשה בקדושה ובטהרה נצליח. רבי אברהם, השיעור היום מהדרום, שמה לעילוי נשמת? אליהו בן שרה. ולהבדיל? בין החיים למתים. לרפואת? אמרי שלם בן? מרים. ולכל חולי עמו ישראל. וברוכים יהיו שהם תומכים בארגון, תמכו בארגון, עוזרים לארגון, וכל תומכי ועוזרי הארגון שלנו, אני מודה להם מקרב ליבי על התמיכה ועל העזרה, במיוחד בימים כאלה, ברוך השם. אמן. אמן, אמן, אמן. קהל קדוש, משפחה קדושה, ארז, שחר, כל מי שנמצא כאן, האחים היקרים, האבא שנמצא כאן,
האישה, הנשים שכאן, אתי, אחותי היקרה, שהשיעור הזה הוא הוכן באמת, הוא זמן על ידי ירון, שביקש מתי שאפשר לעשות שיעור לעילוי נשמת אחותה של אתי. אז באמת, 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 אני באמת נהניתי בחיוב. ביום הכי קשה שלי שעברתי היום מאות קילומטרים, אבל מה, השתבח שמו מחיל אל חיל, ממקום למקום, מחיזוק לחיזוק, והלוואי שכל ימינו, כל צעדנו, כל נסיעותינו, כל פסיעתנו יהיה לקדש שם שמיים ברבים. Amen. ושנזכה להגדיל תורה ולהדיר. Amen. ושבעזרת השם כולנו בחנוכה נתקדש. Amen. נתקרב ונצא מחשיכה לאורה במהרה. אמן ואמן. קהל קדוש ראשון, ברוכים תהיו, חנוכה שמח. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, הגדיל תורה ויאדיר קדיש.